ואם ישראל ובמותך חלל. תכירו, זו פוחי, והיא הממונה על הסביבה מטעם הטיול שלנו. היא חוטפת את החלסטרה. ישראל חי. זה כי הייתי ביער שוהם ושם היה נקי, ופתאום אמרתי לעצמי כמה זה כיף שנקי. זהו, אז אני עכשיו תורמת את תרומתי, אספתי 4 בקבוקים בשקית ניילון, ואני אמשיך. בהצלחה, פוחי. Have a nice day. Don't call us, we'll call you. זה נכנס ליוטיוב. המשרד להגנת הסביבה. מודה לך. ודידי גם. פוחי שומרת הניקיון, נאמנת ניקיון.